העבודה של לילית אזולאי נראית כמו צילום, אבל אם נסתכל על כל הפרטים, נסתכל לעומק על כל אחד מהחלקים של העבודה הגדולה הזאת, אנחנו בעצם נבחח שהיצירה הזאת בנויה מאלפי צילומים. כל אחד מהאובייקטים האלה צולם מכמה זוויות, אפילו הקיר נבנה מהרבה מאוד צילומים יחד. אנחנו רואים בעצם סוג של עבודה שמתארת בית, מתארת קיר של בית, שבו מסודרים באופן כביכול ארכיוני, אבנים, חלקי בניין, חפצים יומיומיים, דמות של בן אדם, שקית עם משהו בתוכה, משקפיים וכולי. בעצם אפשר להגיד שזה שילוב של משהו שנראה קצת מוזיאלי, אם אנחנו מדברים על האבנים האלו, ומשהו שהוא לגמרי בתוך התחום של הדמיון או של האסוציאציות החופשיות. העובדה שלא מדובר בצילום, אלא בעצם הרכבה בפוטושופ של אלפי צילומים, יוצרת בעצם מצב שאנחנו מסתכלים על מרחב דמיוני לחלוטין, מאוד מתעתע, כי אנחנו חושבים על הדבר הזה כביכול כצילום רגיל, אבל בעצם לא היה ולא נברא הדבר הזה. ופתאום אנחנו גם רואים מצבים שמנוגדים למציאות, כמו למשל המפתחות, שנראים פתאום שהיו צריכים לרדת למטה עם הגרביטציה, אבל הם פתאום עולים למעלה במצב דמיוני ופנטסטי. היצירה של לילית אזולאי בעצם מאפשרת לנו לראות מציאות שהיא בנויה מחלקי זיכרונות, אסוציאציות, דמיון, שיוצר מצב שבו אנחנו כאילו רואים דבר ריאליסטי, אבל הוא בעצם הוא לא פרי הדמיון של האומנית.